שאמרת שכאילו החושים שלי רואים שולחן. ובמחשבה אני יכול לראות פיל. זאת אומרת, במקום שולחן, פיל. אוקיי. אבל אני יכול כאילו במחשבה כאילו להבין, לראות, לא לראות, אלא לקמת, להבין, פיל ושולחן באותו מקום. אתה לא יכול. שנייה. אני לא יכול לראות את זה, אני יכול להגיד את זה. פיל ושולחן באותו מקום. אבל לא באותו רגע. אתה יכול גם להגיד את זה, אבל שני הרגעים. אתה לא יכול. ושולחן. אין לי כאילו מילה אחרי שזה שולחן ופיל. לא, ואם כן, זה כבר לא פיל ולא שולחן. אם כן, זה שולחן בצורת פיל. זה פיל בצורת שולחן, זה לא אותו דבר. עכשיו בואו נדבר על הנושא של האין שכל. איך בן אדם יכול להתחבר לאין שכל? מה זה אין שכל? היה מישהו אמר, מה אתם אומרים אין שכל, אין שכל? מה זה אין שכל? אמרתי לו, אתה רוצה שתכת שמו בשכל? אי אפשר, זה בשכל. אנחנו מנסים להסביר אין שכל. אמר לי, אבל אני רוצה בכל זאת להבין בשכל, מה זה אין שכל? אז אמרתי לו, אם תבין בשכל, מה זה שכל? אז תצליח להבין בשכל, מה זה אין שכל? מה זאת אומרת? בוא נסביר את העניין. הרעיון הוא שבן אדם חושב בצורה מסוימת, והוא מגלה שאולי החשיבה הזאת מסוימת מגבילה אותו. אז מה המסקנה האופרטיבית? בוא ננסה לחשוב בצורה נוספת. עד כאן הגיוני. אבל אז הוא אומר, איך אני יכול לחשוב בצורה נוספת? אני לא מכיר צורה נוספת. נכון? בן אדם אומרים לו, אתה יודע, אתה רוצה פריצה דרך מחשבתית, תנסה לחשוב בצורה חדשה. כן, אבל אני לא מכיר, אני לא הייתי מחוץ לקופסה. איך אני יכול לחשוב מחוץ לקופסה אם אני לא מכיר על משהו מחוץ לקופסה? אז הפתרון אומר, אם תלך ותבין בדיוק את הקופסה, אז תצליח להסתכל על הדברים מחוץ לקופסה. מה זאת אומרת? אתה רוצה לקלוט מה יש מחוץ לשכל שלך, תלך לגבול שלו ותנסה לשים את האוזן לשמוע מה יש בצד השני. כמו נגיד לדוגמה, נגיד אתה רוצה לדעת מה מדברים שם, אז תלך לשם ותנסה לא לסגור. נגיד, בן אדם רוצה לשמוע, בואו תראו מה שאומר לי. היה רעש משם. מה אמרתי לה? תסגרי. עכשיו היא סגרה. עכשיו, האם יש שם רעש? יש שם רעש. האם אנחנו יודעים שיש שם רעש? לא. זה נקרא התכחשות. אנחנו מתכחשים. עכשיו יגידו לך, תגיד לי, יש רעש? אתה אומר, לא, אין רעש. עכשיו, אם מישהו נגיד שמע את הוידאו, הוא אומר, כנראה שהם נמצאים במקום ממש שקט, שאין שום רעש בחוץ. אבל זה כי הוא מאמין שזה היה חשוף לרעשים בחוץ. אבל הוא לא יודע שבכלל סגרנו. עכשיו, מה אני בא לומר? אם אתה רוצה לדעת מה קורה בחוץ, לך לדלת, נגיד שיש חומה. אתם מכירים את זה, זה כמו נגיד בכלא, שבן אדם נמצא בכלא, הרבה פעמים הוא מקרב את האוזן לקיר, ומנסה לשמוע כמה אני רחוק לו בחוץ, כי אם הוא פתאום, יום, אם הוא פתאום ישמע שקורה שם משהו, הוא יגיד, רגע, אולי אני בכלל נמצא מטר אחד מהבחוץ. עכשיו, לפעמים הוא גם לוקח... כמו במערות שחופרים, אז אתה... פתאום אתה שומע, אתה הולך לכיוון, עכשיו, נגיד לפעמים אתה גם כן בוקש, עכשיו, אם אתה שומע הד, כאילו אם אתה לא שומע כלום, אתה אומר, כנראה יש פה מחסור ענק. אבל אם אתה שומע הד, אתה פתאום זה, אתה אומר, או, הנה יש איזו תנודתיות, אתה אומר, כנראה שאני קרוב החוצה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, אם אתה רוצה לדעת מה יש בחוץ לשכל, תנסה לבדוק מה זה השכל. עכשיו, מה זה לא פרקטית? בוא נחשוב עכשיו מה זה לא פרקטית. פרקטית זה אומר, תנסה, תכיר את המערכת של עצמך. אם תכיר את המערכת של עצמך, זה יאפשר לך להשתמש בחלק נוסף שאתה לא משתמש בו עד היום. מה זה אומר פרקטית או פעם זביר? זה אומר שב עם עצמך ותנסה להבין מה הגבולות, הלימיטים של התפיסה שלי. זה מה שאתה צריך לבדוק. אתה צריך לבדוק, תראו בן אדם, יש עולם, עולם. עכשיו, והוא עכשיו יש לו שאלות על העולם. יש, אין שאלות. עכשיו, את כל השאלות, בסוף, הוא מפרש לפי מערכת ההתניות שלו, לפי האמונות שלו, לפי האקסיומות שלו. אבל מה הצרה? הצרה היא שהוא לא מבין שזה רק אקסיומות. מבחינתו, האקסיומות זאת האמת המוחלטת. מבחינתו של הבן אדם, מה שאני מבין, ככה זה, ואפילו לא בודק אם זה ככה זה או לא זה. מה זאת אומרת? למה? אני יכול לבדוק את זה אחרת? מה, אני יכול לחשוב בלי שכל? לא יכול לחשוב בלי שכל, ולכן, בגלל שאני לא יודע איך לחשוב בלי,
אז מבחינתי השכל זה מחויב, שזה גם שקר, זה שאתה לא יודע בלי, זה לא אומר שזה מחויב. ובכל מקרה, בן אדם מבחינתו מתייחס, יש כאילו, הוא בודק הכל חוץ מאת הבסיס. הוא בודק הכל. וכמו נגיד, ביהדות. אבל למה היהדות זאת, למה זה טוב שיש יהדות בעולם? כי יש לנו דבר לעשות עליו דוגמה. וכמו נגיד שאם נגיד לא היה כאילו אם לך, נגיד צריך איזה כמה משוגעים שאתה יכול להגיד, אתה רואה כזה, מסתכל, אתה רואה, נכון שאתה מבין שהוא משוגע, עכשיו תסתכל עליך, לכן זה טוב שיש יש, כאילו, הם כאילו הקיצון, הם אלה שלקחו את האמונה לקיצון. גם זה קיצון. עכשיו למה, כי היהדות, על פניו כלפי חוץ, זה כל היום חוקרים, בודקים, ומותר לקשור את הסרוכים, אסור לקשור את הסרוכים, אם זה סוחים כאלה, אם זה סוחים כאלה, אם זה לפני, אם זה אחרי, ומה אני צריך לכוון כשאני קשור את הסוחים, אני צריך לכוון שזה יבוא מפה, זה יבוא משם, בעולמו, אבל לכאורה, בדימוי החיצוני, זה מערכת שבודקת, ששואלת שאלות, שהם על שטות אחת יכולים לפתוח לך 3,000 ספרים על שטות, בודקים הכל חוץ מאת הבסיס. מה הבסיס? מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון, אולי זה לא אלוהים. בודקים הכל חוץ מאת השאלה הראשונה. מי ברא את אלוהים? לא, זה אסור לבדוק. בודקים הכל חוץ... כאילו איך אתה נכנס איתו לאזורים האלה, ישר מודע להוציא אותך לרוץ אופך התקשיב, זה, אתה צריך 40 שנה, וגם אז לא לך תשובה, ואתה צריך להאמין, וכל מיני עכשיו. מה אני יכול להגיד? אבל עכשיו, כמו שמבינים את השקל, כאילו מה, זה דאווינים, אתה כאילו בודק, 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 אבל אתה לא בודק את הראשון. עכשיו, כל בן אדם ובן אדם, שיסתכל איפה הוא, כזה. כי גם הבן אדם, הוא אומר, אתה יודע, אני כבר שנים מחפש את עצמי, ואני קראתי מלא ספרים, ובדקתי, והלכתי לסדנאות, עשיתי מדיטציה 10 ימים. לא יודע, זאת אומרת. מה שיש נקודה מסוימת בכל בן אדם שלא מוכן לוותר עליו, יש נקודה. זה השכל שלנו, זה האמונה. בן אדם אומר, אני בדקתי בכל העולם, הייתי אצל גורואים, וזה וזה וזה. אבל לא בדקת את הכלים שבהם אתה בודק. בדקת, בדקת, בדקת. כאילו, אתה אומר, אני כבר 10 שנים חוקר את ה... קודח בקיר, אבל לא בדקת אם המקדיחה מחוברת לחשמל. לא בדקת אם זה הקיר הנכון, אולי זה קיר, אולי אתה בכלל צריך לא לקדוח בקיר. אולי בכלל אתה עם מקדיחה צעצוע, מה אתה יודע? לא, מה זאת אומרת? אני עובד לפי הוראות, ואני שומע את התוכניות, ואני... אבל המקדיחה לא נכונה, המקדיחה בכלל לכיוון ההפוך, אתה צריך ימין, וזה בכלל צריך שמאל. תבין, והוא מתפלא, הוא אומר, מה זאת אומרת? אני כבר 10 שנים קודח, ואני לפי הוראות, ולפי זה ולפי זה, למה לא מתקדם? כי אתה לא מחובר נכון בכלל. אולי זה היה כמו קטן, הכל היה צריך להיות הפוך. נכון, יכול להיות עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שבן אדם בודק הרבה דברים, חוץ מאת הבסיס. כאילו, כי בסוף, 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 יש איזה דבר אחד, או שניים, או שלושה, לא משנה, ואם יש 3, זה אומר שיש אחד לפניהם. יש בסוף משהו, משהו, מה שהם, לא משנה, כאן, בסוף יש איזה בסיס, שלפיו אתה בודק הכל. עכשיו, מה קורה? אתה מאמין לבסיס, קופץ אתך שאלה, כאילו קודם כל אתה מאמין למשהו, אז, ואז מתוך האמונה הזאת קופץ אתך שאלה, ואז אתה מחפש תשובה באמצעות הכלים שאתה מאמין להם. אז אתה מתפלא למה אתה לא מזה את התשובה. אבל מי אמר בכלל שמה שאתה מאמין נכון? אולי בכלל, אולי בכלל הבסיס, אולי גם הוא לא נכון. ואז יבוא מישהו להגיד, רגע, אז אם הבסיס לא נכון, אז איך אני אחיה? שזה עוד פעם טיפשות, למה זה טיפשות? כי אם הבסיס לא נכון, דמיין שאלה איך תחיה. כי השאלה איך תחיה היא נופעת אחרי שהאמנת שאתה צריך לחיות, עכשיו איך אני אחיה? עכשיו, מה אני מנסה לומר? מה הבסיס עכשיו? אני אומר לבן אדם, תנסה לחשוב בלי השכל. תנסה להסתכל דברים בצורה רחבה יותר. אז הוא אומר, אבל איך אני יכול לחשוב בצורה יותר רחבה? אז אני אומר לו, תנסה להבין, להתבונן לתוכך, תסתכלו, קודם נתתי את הדוגמה עם העת. מה אמרנו? אמרנו, אני רואה את העת, אבל אני לא בטוח שהוא כותב. אני מניח שהוא כותב. עכשיו, ההתבוננות הזאת, הדברים האלה, התרגולות האלה, אני חושב שזה ככה, זה לא אומר שזה ככה. רגע, עכשיו, הדברים האלה גורמים לכך, שבסוף, כשאתה מבין משהו בשכל, אתה מצליח להסתכל גם עליו ובחוץ. מבחינה אובייקטיבית, אני לא יודע שום דבר. עכשיו, זה לא אפילו אני לא יודע שום דבר. זה כאילו, כשאתה חושב על הבחוץ, אתה לא יודע שום דבר. זה לא שאתה אומר, אני לא יודע שום דבר, גם זה יותר מדי.
אומר כזה דבר, תסתכלו, בן אדם צריך לבדוק, הדבר הראשון שאתה צריך לבדוק אותו, הכי חשוב, לבדוק איך אני בודק, מה כלי הבדיקה שלי. לדוגמה, בן אדם שואל את עצמו, האם יש משמעות לחיים, אין משמעות לחיים, האם אני יכול להיות מושר, אנחנו למשל שואל שאלות. אבל הוא צריך לבדוק, עכשיו הוא רוצה לקבל תשובה, הוא רוצה גם לקבל את התשובה האמיתית, זאת אומרת, אני מעדיף פעם אחת לדעת את האמת. אבל התשובות, אתה יכול לקבל אותן רק לפי היכולת שלך לקבל אותן, לפי הכלי קיבול. עכשיו, אני צריך לשאול את עצמו מה מגבלות התפיסה שלי. איזה תשובה יכול להיות שהיא קיימת ואני לא מצליח להבין אותה כי אני לא יכול לתפוס אותה. כי יכול להיות שיש פה דלת ולא זאבים, ואתה לא רואה את זה כי אתה לא מסוגל לדמיין את זה. עכשיו, זה בחושים. אבל עכשיו בוא נלביש את זה לשכל, יכול להיות שאין שאלה, אבל בגלל שאתה לא יכול בשכל לראות את הדבר שאין בו שאלה, לכן אתה שואל את השאלה, אבל אין שאלה. גם השאלה באה משכל שהוא... מה שאני בא לומר, לקח את השכל עצמו, ובשכל עצמו, במקום לחפור החוצה, תחפור פנימה. מה זאת אומרת? במקום כשקופצת לך שאלה, במקום ללכת עם השכל ולחפש תשובה, במקום זה תלך עם השכל ותחפש להבין מאיפה באה השאלה. נגיד שקופצת לך שאלה, אני צריך ככה או לא צריך ככה? עכשיו, כאילו יש פה איזו אמונה שיש שאלה, ועכשיו אתה יכול או לזרום עם השאלה החוצה, בוא נחפש תשובה. איך אתה תחפש תשובה? בשכל. בוא נבדוק מה אני חושב. או שאתה אומר, לא, אני לא מחפש תשובה, אני עכשיו רוצה להבין מאיפה באה השאלה. וגם מאיפה באה לי השאלה הזו בכלל? למה אני שואל? ואז יקפוץ לך כל האמונות שהביאו את השאלה. כי יש לך שאלה. זה אמונה בגלל מחשבה? כאילו, זאת אומרת... יש לך שאלה, שאלה. אינסטינקטיבית, ואינם רץ לחפש תשובה. אני רעב, רץ לאכול, אולי אתה לא רעב. כשאתה עושים דיאטה, מלמדים אותך, גם כשאתה חושב שאתה רעב, תבדוק אתה באמת רעב. רגע, אבל אכלתי לפני כמה דקות, אני לא באמת רעב, כנראה זה משהו אחר. זה משהו שגיע אותך. נכון, יפה. עכשיו, מה אני אומר? יש לך שאלה, לא משנה שאלה כלשהי. הבן אדם עושה, ושם מחפש תשובה. אבל מה הוא עשה? הוא בעצם האמין לשאלה, אז הוא נדפק. עכשיו לא משנה איזה תשובה תמצא, כבר הסתבכת. עכשיו מצאת התשובה, כבר נדפקת. נגיד, בלם קופצת לו שאלה. אני אלך לעבוד או לא אעבוד? אני צריך לעבוד שעות נוספות, כן או לא? לא משנה איזה תשובה, לא משנה איזה תשובה תמצא, נדפקת. כי אם תמצא תשובה שצריך לעבוד, נדפקת, תמצא שלא צריך לעבוד, גם נדפקת. כי אתה כבר בנפרדות. אתה צריך לבדוק מאיפה באה לי השאלה. מאיפה באה לי השאלה? ואז יבוא לך, יבוא לי שאלה, כי... רגע, ומי אמר? אולי לא. זאת אומרת, מי אמר? עד שהגעת לכלום, עד שלאיפה הגעת, אם בן אדם חוקר את מה שהוא מבין עד הסוף, הוא מגיע לגבול של השכל. מה הגבול של השכל? עושה פה מי מססמאות. עוד פעם אתה מססמאות? לא, בסדר, אתה יתום שלי. אתה בטוח שזה...